טוב, אחים יקרים. אני רוצה לגעת בנקודה מאוד מאוד חשובה בחיים שלנו. זה לא עוד שיעור, זה שיעור בעזרת השם שיהיה לכל אחד מאיתנו ככה, שיחשוב אחרי שהוא יוצא מפה על הדברים, בעזרת השם. איך ייתכן שיצר הרע לוקח בן אדם, לוקח יהודי, ומכסה ממנו את האור הגדול של התורה הקדושה? 70 שנה לוקח בן אדם ונותן לו לרדוף אחרי ההבל, אחרי השטויות, אחרי הבלגן של העולם הזה, ומכסה ממנו את האור של השבת הקדושה. מכסה ממנו את האור של הקדוש ברוך הוא, שהאור של בורא עולם זה אור אינסוף. איך בן אדם יכול 70 שנה לטייל פה בעולם לא לשמור שבת? שבת, אומרת הגמרא, 1/60 מגן עדן. איך בן אדם מטייל פה 30, 40, 50 שנה ולא יודע מה זה תורה? התורה זה כולה אורות. איך ייתכן דבר כזה, אחים יקרים, שיצר הרע מצליח להחשיך את העיניים של היהודים? כמו יוון, החשיכו עיניים של עם ישראל. בפרשה האחרונה למדנו דבר גדול ביותר, חבר'ה. אחד מהדברים החזקים ביותר. אתם יודעים שיעקב אבינו נלחם עם מלאך המוות. יעקב אבינו בפרשה האחרונה נלחם עם מלאך המוות. מה זה קשור לכל אחד ואחת מאיתנו? יעקב אבינו לא ראה את אח שלו עשיו 36 שנה. אח שלו עשיו רצה לרצוח אותו 36 שנה אחורה. יעקב בודק עם אח שלו אחרי 36 שנה, עדיין מחפש להרוג אותו. הוא שולח לו מלאכים. וישלח יעקב מלאכים לפניו אל עשיו אחיו ארצס עיר שדה אדום. יעקב אבינו שולח מלאכים לאח שלו, לבדוק אם הוא שונא אותו. והם חוזרים ואומרים לו, תשמע, אח שלך עשיו רוצה להרוג אותך. אתם יודעים, בדרך שהמלאכים הגיעו לשם, כמה מלאכים שלח יעקב לעשיו, אתם יודעים? שלושה. לא, תרבית, עוד, כפול, כפול, הרבה, הרבה. ארבעה. יותר, יותר. כמה? כמה? אתה היית אתמול בשיעור, גברת. 40,000 מלאכים. עשיו בדיוק איפה היה? ישב על הברזלים, השן נרגילה, מסכן. הוא וכל החברים. טעם תפוח הוא רוצה. השם ירחם. יושב איתו, יושב כל החבר'ה שלו, אתה יודע, כל הבחורים הטובים. אתה יודע מה זה 40,000 מלאכים? אצטדיון רמת גן, אחי, גמר גביע המדינה. הם מגיעים, תופסים אותו. מי אתה? אומר להם, אני עשיו, מה אתם רוצים? דואגו, חתיכת גורילה בן אדם. ישר נגיחה לפנים, קודם כל. עזבו אותי! אל תתחילו איתי, אבא שלי זה יצחק! אבא שלך זה יצחק, כזה צדיק ואתה כזה רשע, בוא קבל וולה לפנים, בוא, פח! הוא התחיל לבכות, אמר, אבא שלי לא עוזר, סבא שלי זה אברהם אבינו! הוא האיש הראשון שהביא את האמונה לעולם! סבא שלך זה אברהם, כזה קודש קודשים, אתה כזה רשע! ברכית להשיניים. עד שלא הזכיר את יעקב אבינו, לא חטף מכות בסוף. עד שהוא אמר, אני אח של יעקב! אתה אח של יעקב? עצרו רגע, עצרו, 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 עצרו. פתאום עשיו אומר, בוא נע, מה זה זה? מה, אחי, הוא ראש המאפיה? אני יודע, הוא קטן, משקפיים, לומד תורה, גמרות, הוא לא יודע מה זה, מכות. אבל המלאכים חוזרים ואומרים ליעקב אבינו, יעקב, תשמע, באנו אל אחיך, אל עשיו, והוא בא לקראתך עם 400 איש. הזוהר הקדוש אומר, מקום שכתוב 400 זה כוחות אטומה. הוא רוצה להילחם איתך. יעקב אבינו עושה שני דברים, מתפלל ושולח מתנות. דורון, 580 בהמות, אומר אור החיים הקדוש, כמניין תוקף, לקרוע את הסתרחה. ואז באמצע הלילה, שימו לב, אחים יקרים, אנחנו מגיעים לנקודה החשובה ביותר של השיעור, אז לשים טלפונים על שקט. יעקב אבינו באמצע הלילה, 1-2 לפנות בוקר, כמה אנשים היו ליעקב? 4. הוא מהיר אותם, מהיר את הילדים שלו, קומו, קומו, קומו. באמצע הלילה הם יוצאים. לאן הם יוצאים? מתחילים ללכת בדרך, באמצע הלילה. עוברים את מעבר יבוק, נחל. מסיימים לעבור אותו, יעקב אבינו נזכר, שכחתי בדרך מאחורה אצלנו באוהל, פחים קטנים. שכחתי פחים. יעקב אבינו חוזר להביא אותם. שימו למה קורה פה, הוא חוזר לבד. ואז כתוב בפסוק ככה. ויוותר יעקב לבדו, ויאבק איש עמו עד עלות השחר. ירד מהשמיים מלאך והתחיל להילחם עם יעקב. איזה מלאך? שרו של עשיו. מי זה שרו של עשיו? יפה מאוד. מלאך המוות. בכבודו, מלאך המוות, בכבודו בעצמו, עזב את השמיים, ירד למטה להילחם עם אבא שלנו יעקב אבינו, בחיר האבות. כתוב בפסוק, ויוותר יעקב לבדו, יעקב הגיע לבד,
פתאום מי עומד מולו? מלאך המוות. לא פחות ולא יותר. ויאבק איש עמו עד עלות השחר. עד הבוקר פיצוצים. חז"ל אומרים, מה זה ויאבק? חז"ל דורשים לשון אבק. ויאבק לשון אבק, שהעלו אבק עד כיסא הכבוד במלחמה שלהם. המכות שהם הלכו שם, הם העלו אבק עד כיסא הכבוד. תזכרו את המשפט הזה אבק, טוב? אחר כך נכניס אותו. כתוב שיעקב אבינו, המלאך קולט, וירא כי לא יכול לו. יעקב נותן לו חניקה, אומר לו, תיכנע! תיכנע שאני מוריד לך את הראש, תיכנע. וירא כי לא יכול לו, המלאך רואה, אני לא מצליח לנצח בן אדם! מה עשה המלאך? ויגע בכף ירחו. למה הוא נגע לו בכף ירחו? אומר בעל הטורים, הוא בדק שהבן אדם שעומד מולו זה בן אדם ולא מלאך. הוא חשב שהבן אדם שנמצא מולו זה לא בן אדם, זה מלאך. הוא בדק ברגליים, יש לו קפיצים כמו של מלאך. כך אומר בעל הטורים. ויגע בכף ירחו, הוא קולט שזה בן אדם, ותקע כף ירח יעקב באבקו אמנו. תלו מכה. איפה? בגיד הנשה. עד היום אסור לנו לאכול את זה. ואז מה קורה? אומר המלאך ליעקב, תשמע, אני נכנע, שלחני כי עלה השחר, מגיע הבוקר, אומר רשי, עלה השחר, מגיע האור. ואני צריך לעלות לקדוש ברוך הוא לומר שירה. תגיד לי, מלאך המוות צריך להגיד שירה לקדוש ברוך הוא? הוא גורם לכולם לשים שירים עצובים. אדם זה אבל, בן אדם, איזה עולם, בלי רחמים, איזה דיכאון אחי. הוא גורם לכולם להיות בדיכאון. פתאום הוא אומר לי, יעקב אבינו, שמע, תשחרר אותי, אני חייב לעלות למעלה לשיר לבורא עולם. חידוש. מה אומר לו יעקב? לא אשלחך, כי אם ברכתני. אתה רוצה, אני אשלח אותך? דברך אותי. יעקב לא פרייר, דברך אותי. מה אומר לו המלאך? איך קוראים לך? עונה יעקב, יעקב. אומר לו, לא יקרא שמך עוד יעקב, כי אם ישראל, כי שרית עם אלוהים ועם אנשים ותוכל. אתה עמדת מול פני אלוקים אתה, מלאך ניצחת. עכשיו אומר לו יעקב אבינו, תגידי ולך איך קוראים? שואל יעקב אבינו את המלאך, אגיד ענה שמך, תגיד לי מה השם שלך אתה? הוא שואל את המלאך. מה המלאך עונה לו? אין לו שם. מדוע זה תשאל לשמי ויברך אותו שם, נעלם. ויאמר יעקב, ויקרא שם המקום, ויקרא יעקב שם המקום פני אל, כי ראיתי אלוהים פנים אל פנים, ותנצל נפשי. יעקב שואל את המלאך, תגיד לי, גבר, איך קוראים לך? מה אומר לו המלאך? חבר'ה, אבל למה יעקב שואל אותו מה השם שלו? יעקב אינו לא סתם מחפש מה השם שלו. מה זה משנה? קוראים לו איציק, שמוליק, אבנר, אני יודע איך קוראים לו, מה זה משנה? איך קוראים לך? נו, קוראים לי יוסי, נו, מה זה יעזור לך? מה יעקב אבינו שאל באמת את מלאך המוות, חבר'ה? מרים לא נענות. מה שאל יעקב את מלאך המוות? מי שואל אותך? מה המהות שלך? הגמרא מספרת שהיו שלושה תנאים. רבי מאיר בעל הנס, כולכם אוהבים אותו, רבי יוסי ורבי יהודה. הם הלכו בדרך. היו גולים ממקום למקום, הגיעו הם אחד לאחד הערים. לא היה להם איפה לישון, זה היה ערב שבת. וכל אחד מהם היה ארנק עם כסף בכיס. עכשיו, מה יעשו עם כסף בכיס? אי אפשר, זה מוקצה, אסור לגעת בכסף בשבת. אז הם הגיעו לאיזה מלון כזה, שאלו פה, איפה בעל הבית? אמר להם, אני בעל הבית, מה אתם צריכים? אמרו, אנחנו צריכים להשאיר את הכסף פה אצלך, תשמור לנו, ואנחנו צריכים מקום לישון. אמר להם, אין שום בעיה, נסדר לכם פה מקום חדר, ותשאירו את הכסף. רבי מאיר אמר לו, רגע, איך קוראים לך? אמר לו, לי קוראים קידור. רבי מאיר היה מדייק בשמות של האנשים. אמר לו, איך קוראים לך? אמר לו, קידור. רבי מאיר אמר, רגע, רגע, רגע. קידור זה שם לא טוב. למה? יש פסוק שאומר, קידור תהפוכות המה, בנים לא אמון בם. אין בהם אמונה. אמר רבי מאיר, לא, אני לא צריך, אני אסתדר עם הארנק בכיס. רבי יהודה, רבי יוסי, לא היו מדייקים בשמות, נתנו לו את הארנק. נשארו ללון שם, ליל שבת אכלו סעדו, למחרת בא הבחור הזה, מה עשה רבי מאיר? לקח את הכסף לפני שבת, את הארנק, הלך לבית הקברות. מי יכול להגיע לבית הקברות ביום שבת? חפר שם ליד אחד הקברים, טמן את הארנק, חיסה. וחזר למלון. בשבת קודש, אחרי שלנו את הלילה ליל שבת, בשבת הגיע הבחור, בא למלון, הגיע לרבי מאיר, לרבנים. אמרו, תקשיבו, אתם לא יודעים מה חלמתי. הוא לא, מה חלמת? חלמתי שאבא שלי בא לי בחלום, הוא נפטר, הוא בבית הקברות, ואומר לי, בוא מהר, יש ליד הראש שלי ארנק עם כסף, בוא מהר. תגידו, מה אתם אומרים? יש דבר כזה? יכול לקרות?
אמר לו רבי מאיר, בוא, זה יעלה עליי, קח לי את הכסף. אמר לו, לא, חלומות של יום שבת, חלומות שווה ידברו, שווה ידברו, עזוב, הכל בסדר. לא להתייחס, אמר לו, לא תתייחס. רבי מאיר, איך שאמר לו ככה, טס מהר, עמד מול בית, ככה, ליד בית הגברות, כל השבת מסכן. שלא יקח את הכסף. באמת, בצאת השבת, שני התנאים, רבי יהודה, רבי יוסי, באו אליו בסוף, בצאת השבת, תביא לנו את הכסף חזרה. אמר להם, על איזה כסף אתם מדברים? אמר להם, אמרו לו, מה זה כסף? אין לך ארנק עם כסף, אני ופלו וחבר שלי. אמר להם, לא היו דברים מעולם. אתה לא מתבייש? אמר להם, תבואו פעמיים בשבוע. אין כסף. בואנה, מה זה אין כסף? אין כסף. טוב, איך ניקח את הכסף עכשיו? מה נעשה? הלכו לרבי מאיר, למה לא באת לנו שהוא רשע? אמר להם, אני אמרתי לכם לדקדק בשמות, נכון? כידור, זה שם לא טוב. אמרו לו, למה לא אמרת לנו? אמר להם, תראו, אני לא אומר שהוא רשע 100%, אני רק חושש לשם. שם של בן אדם זה לא משחק, חבר'ה. אדם בא, הולך, מחליף שם. איזה שטויות האלה. שם זה מהות של בן אדם שקיבל את זה בלידה, בברית מילה, שההורים נתנו לו. התנוצצה בהם רוח הקודש באותה שעה, זה לא צחוקים. יש שמות שהם גרועים, צריך להחליף אותם מיד, זה כן. אבל סתם ככה להחליף שם, לא מחליפים סתם, הולכים לגדולי ישראל. אמר להם, אתם הייתם צריכים לדגדג בשם בקיצור. מה נעשה עכשיו? חשבו על מה לעשות, איך יקחו את הכסף? אמרו, טוב, הבן אדם הזה אוהב לשתות אלכוהול. ארגנו בקבוק של בלק לבל. עשו לו כוסית. אמרו לו, בוא שמוליק, בוא תשתה, בוא מתוק, בוא. נתנו לו כוסית. שמוליק שתה כוסית. אחרי הכוסית הראשונה, הוא עוד לא, הוא היה איתם עדיין. אז הם קראו לארליך שיביא עוד כוסית. הביאו עוד כוסית. עוד כוסית, עוד כוסית, זה תפס ראש. אמרו לו, תגיד לנו, איפה הכסף? אמר, זה אצל אשתי. והם ראו שכשהוא חזר לשבת איתם, היה לו עדשים על השפם. הוא אכל ארוחת צהריים, כנראה זה מרק עדשים, היה לו על השפם עדשים. הם עלו מיד לאשתו, פותחת את הדלת, כן? שלום, באנו לקחת את הארנקים שלנו. מי אתם? בעלך שלח אותנו, אמר שהכנת לו גם מרק עדשים, הוא אכל והיה טעים. היא אמרה, טוב, אם זה ככה, הוא גילה להם את כל זה, אז כנראה באמת, נתנה את הארנק לכל אחד. הוא התפקח ככה מהשתייה, עלה הביתה, מחפש את הארנק, אין ארנק. אמר לי, שטוף הארנקים שהכבאתי פה, נתתי אותם לחכמים. קם עליה והרג אותה, אומרת הגמרא, הרג את אשתו. אבל, מהגמרא הזאת, מהמעשה עם רבי מאיר, מה אתה לומד? שהשם של הבן אדם, יש לו כוח ומהות. זה מעיד על משהו. שימו לב טוב. כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם הראשון, באו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, מה אמרו לו? מה אתה יוצר את האדם הזה? האדם הזה רשע, האדם הזה יעשה חטאים, יש פה שקר, יש פה תאוות, למה אתה בורא אותו? אמר להם הקדוש ברוך הוא, חוכמתו מרובה משלכם. החוכמה של האדם הראשון מרובה משלכם. רוצים לדעת ראיה? כן. הביא לפניהם חיות, בהמות וכל מיני עופות. אמר להם, כן, איך קוראים לזה? מסתכלים, לא יודעים. איך קוראים לסוס? לא יודעים. לחתול, לא יודעים. אבל כשהוא הביא לפני האדם הראשון את החיות, האדם הראשון נתן שם לכל חיה. חתול, למה קוראים לו חתול, אתם יודעים? גמרא אומרת, הוא מחתל את עצמו. הוא עושה צרכים, תסתכלו, ואז תראו איך הוא לוקח חול ומחסה. אריה, למה נקרא אריה? הוא מטיל יראה, יש לו פנים מפחידות. סוס, למה נקרא סוס? הוא סס וצועל כל הזמן, קפיצות כאלה. חמור, כולו חומריות. כלב, למה כלב? כולו לב, נאמן. כל מילה בתורה יש לה משמעות, בפרט וכל שכן שזה שם של בן אדם. כשיעקב אבינו שואל את המלאך, מלאך המוות, מה השם שלך? מה הוא שואל אותו בעצם? מה המהות שלך? איך אתה מכשיל בני אדם בעולם? איך אתה לוקח אישה ואתה מדמיין אותה שהיא צריכה לעשות איזה שפתיים גדולות, תשטש אותה שיש לה שפתיים קטנות. זה צערה, פתאום היא עומדת ככה, מסתכלת על עצמה. הוא אומר לך, את חייבת לעשות בוטוקס, חייבת, תראי את השפתיים, חייבת. עכשיו את אומרת מול המראה, את אומרת לו, בוא נה, אתה צודק. זאת אומרת, אם נדברת, אבל את אומרת לו, אתה צודק, נראה שצריך באמת. ואז הוא מבלבל אותה, היא עושה את הדבר הזה, בסוף יוצא לה פה יותר מנופח, אז פה נהיה פמוצ'ר כאילו, איזה סרט, היא צריכה עוד פעם. היא צריכה גם פה עכשיו את הבלגן הזה. עכשיו יש גם באף, אמרו לי שיש דבר כזה, מנפחים פה, שיהיה ישר, אתה יודע שלא יהיה שם איזה גשר כזה. איך אתה לוקח בן אדם 70 שנה, אתה מבלבל, מדמיין אותו? איך? מה השם שלך? איך אתה עושה את זה? איך אתה לוקח יהודי? הבן של מלך מלכי המלכים מכניס אותו לתוך מועדון, ממסטל אותו, איך? איך?
זרוק, חבר'ה, מועדון. איך בן אדם רוקד? בחושך או באור? למה בחושך? כי כולם ככה. הוא בא לבכות, אבל הוא בא לרקוד, נזכר, מה יעשה? חושך. כמה עולה כוסית בתוך מועדון השם ירחם? 55. 90. זה אחרי הנחה. אה? תשעים וחמש אחוז מים, 5% אלכוהול. אז מה עושים היום אנשים? מתדליקים לפני. הם יושבים מחוץ למועדון, יושבים עם אלכוהול. אתה רואה בנות ישראל, מסכנות, אני עוברתי לתחנת דלק, אני חוזר משיעור, באחד בלילה. אתה רואה בנות ישראל יושבות ליד תחנת דלק, זרוקות על איזה מדרכה עם בקבוקים. עכשיו לא נעים לך, דבר איתם שפשוט הם פנאט. סקנות, איך יצרה עושה את זה להם? איך יצרה לוקח בן אדם, לא גורם לו לחלל שבת לעשן, אומר רק קשה לי, מה אתה מספר סיפורים? הרי מחר, מחתיים, חס ושלום, מישהו חולה במשפחה, לא קשה לך כלום. לא קשה לך כלום, אתה עושה את זה באהבה גם. פתאום אתה קם, מניח תפילין הכל. איך הוא מבלבל, איך אתה מבלבל שאותו יעקב, איך אתה עושה את זה? וואלה, כי התפללתי לפני כמה שבועות בנתיבות. מקדימה התפלל עדי איזה נער, אני רואה כל המכנס שלו, ג'ינס לו טיפקס. אמרתי לו, אדוני, כל המכנס טיפקס. אמר לי, לא הרב, זה האופנה היום, זה הכל זה... אני מסתכל, באמת אני רואה נקודות, הכל מסורטט. היום אנשים קונים ג'ינסים קרועים. פעם נקרא לך ג'ינס דיזל, ישבת על איזה ספסל, עם זה שם המסמר, מה אתה עושה עם הג'ינס? יואו, איזה בצה! הלך הג'ינס! זורק אותו. היום, לשם יחוד קודשה ויחוד שכינתה. הרי אני בא לקנות ג'ינס קרוע, לכבוד שבת קודש עוד. איי, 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 איי. אומר יעקב אבינו, אתם יודעים שאמרו לי סקר, אני פחדתי ששמעתי את זה, לא ראיתי את זה, אבל אמרו לי את זה. 25% בעם ישראל משתמשים בסמים. כל 4 יהודים, אחד מהם סומם. אז אחד אומר לי, הרב, לא, אני סתם, אני רק ירוק, זה בסדר. היום גם הרופאים נותנים את זה, הרב, זה בסדר. כן, אחר כך אתה קם ב-2 ככה. בצהריים. איפה התפילין? התפילין הן כבדות כמו 200 קילו. אה, עזב, לא משנה, אחר כך. אומר לך, זה בסדר, זה רפואי. 15,000, זה סקר שמישהי אמרה לי. גרושה אמרה לי את זה. הרב, ראיתי באתר אינטרנט, לא זה אתר ירדת, 15,000 זוגות בשנה האחרונה התגרשו. תגיד לי, לפני שהם התחתנו, הם טעו? הם לא טעו. 30,000 גרושים זה, אתם יודעים, 15,000 זוגות, 30,000 גרושים. והילדים מסכנים, מה? הרי כל אחד רצה את אשתו, רצה להתחתן איתה. היא הייתה יפת עולם בשבילו. היא רצתה את בעלה כמו רק להתחתן איתו. אז מה קרה אחרי 4 חודשים, חצי שנה, שנה הם התגרשו? מה קרה פה? איך זה הגיוני, חבר'ה? איך? מה קרה פה? אני אגיד לכם מה קרה. מי שיש לו אינסטגרם, יש שם, ברוך השם, הרבה נשים. אז יש את אשתו, נכון. אבל פתאום, הוא התרגל אליה. ובטלפון יש כל מיני דוגמאות. ואשתך לא יכולה להתמודד מול מה שיש שם, אחי. תבינו, אחים יקרים, אני רוצה להגיד לכם משהו. כשבורא עולם אומר ליהודי, תשמור שבת, אתם חושבים שאת בורא עולם מעניין אם תשמור שבת או לא? מה אתם אומרים? מעניין או לא? מעניין, נכון? מה אתה אומר? לא מעניין? לא מעניין. תגידו לי, בורא עולם שאומר לבן אדם, שמור את העיניים, אל תפגום בברית. זה מעניין את הקדוש ברוך הוא או לא? כן? אז בוא נחדש לך, זה בכלל לא מעניין את הקדוש ברוך הוא. כי הקדוש ברוך הוא מושלם, הוא לא צריך אותך. אתה יודע מה הוא צריך אבל? אומר בורא עולם, בלי התורה שלי, בלי שמירת הברית, לא יהיה לך חיים. אדם שרואה כל האינסטגרם, הוא רואה את אשתו, לא יכול להגיד לאשת חיל רבות, בנות השיחה, אלא תלית על כולנה. למה? כי רבות, תהיה גבר. לפחות שאתה אומר, את תלית על כולנה, תסתובב לטלוויזיה, תגיד לה, את תלית על כולנה. לפחות תהיה גבר. אתה כל השבוע מול מדפדף, טיק, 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 כל הלילה. היום זה כבר לא, אתה לא צריך את זה, יש לך פה. אמת או לא? כשהקדוש ברוך הוא אומר לך, תשמור על העיניים, זה לא בשביל הבורא עולם, הוא לא צריך את זה. שאומר לך הקדוש ברוך הוא, תלכי מסיעות, הוא לא צריך את זה. זה בשבילך. למה? שלא יתחילו אותך גברים, יעשו ממך קציצות. הרי אם יש טורפים, מה זה אינסטגרם? זה חיות רעות. זה טירוף. בן אדם רואה מישהי רק בים, ישר מחפש את השם שלה. ואיך הוא מתחיל? נראה לי אנחנו מכירים.
מה יגיד לה? אל תיקחו דוגמה, חבר'ה, לצאת מזה. ואז מה יונה לו? סליחה, מה לי ולך? לא, אני אומר לך, חבר'ה, איזה בית ספר למדת? את גר בחולון, לא? כתוב בצד, יא שקרן, מה אתה עושה? אחרי זה אחד אמר לי, הגעתי לחוף ים הרב, ראיתי מישהי, אמרתי לך, זה הגעתי לשם שלה, רשמתי לה, אלן, מה שלומך? אני נראה לי שאני מכיר אותך, מאמי. אז היא רשמה, מי זה? רשמתי לה, אני פלוני אלמוני ברחוב כך וכך, נו, אנחנו מכירים. זה לא היא, זה חבר שלה. הוא אומר לו, סליחה, זה טעות, אין טעות, אתה מת. וואי, איזה בלגן אחי. כשבורא עולם אומר לך, תשמור שבת, אומר, בורא עולם הברכה אצלך ביד, אתה זורק אותה לפח, למה? לי איך לא אכפת? עד שמור, אומר השם, עד שמור. אבל אתה בוחר, אתה תבכה. כשהקדוש ברוך הוא אומר לך, לכי בצניעות, זה כדי שגברים לא יסתכלו עליך בזלזול. גבר עובר בינינו, חבר'ה. עובר ליד קופאית. קופאית צנועה. כיסוי ראש, או אפילו בלי כיסוי ראש, איזה בחורה, בת ישראל, אתה בת מדרשה, לא יודע מה, בסדר? נגיד, יש לך חצאית, חוצה ארוכה, הכל. איך אתה מתבייש? אתה עובר שם כזה, קציקצ'ה כזה, גם אפילו לא שם לך את הדברים בידיים. אבל אם אתה רואה קופאית ככה, עם המסטיק. כן, מה עוד? ישר אתה אומר, אהלן, מה שלומך? אתה פתאום כבר, ישר זה נהיה זילותה כזה. כשהקדוש ברוך הוא אומר לנו, תשמרו את התורה ואת המצוות, תשמור את הברית, גבר. זה לא בשביל בורא עולם. כי בלי המצוות של בורא עולם, אין לנו חיים. סיפר לי יהודים, אגבנק, קרא לי את הלב, קרא לי את הלב. אגבנק, קרא לי את הלב. אומר לי, רבנו, קיבלנו קריאה, אגבנק מהדרום, קיבלנו קריאה על רכב גנוב, נוסע לכיוון רעת. אדם סיפרתי לכם, אני לא יודע, אבל היה פעם איזה מחבל אחד, הלך ליד שפת הים, וראה קד, קד. ראה אותו כולה מורבק כזה, אתה יודע, אז הוא התחיל לנקות אותו. פתאום מה יצא לו מהקד? השד, ג'יני. אומר לו, יש לך משאלה אחת. אומר לו, וואלה, איך משאלה? בדרך כלל זה שלוש. אמר לו, בגלל שחברך המטומטם הזה, מחבל השני. אמר לו, מואלה, מה עשה? אמר לו, נתתי לו שלוש משאלות, אתה יודע מה הוא עשה? אמר לו, מה? אמר לו, אמרתי לו, משאלה ראשונה, תבחר. אמר לי, וואלה, אני רוצה מזדה 6. תח, מזדה 6 נפלה מצד ימין. הלאה, משאלה שנייה, מה אתה רוצה? מזדה 6. עוד מזדה 6 נפלה מהשמיים. מה, אמרתי לו, מה המשאלה האחרונה, שלישית, אחרונה? אמר לי, מזדה 6. אמרתי לו, למה 3 מזדה 6? אמר לי, אני מחור, אני אביא מרצדס. איי, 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 איי. אחים יקרים, סיפר לי מגבני, קרא לי את הלב. אמר לי הרב, אמר לי הרב, קיבלנו קירה על רכב גנוב ברעת, ערבים. נסו חברים שאני לא הייתי שם, כך הוא מספר לי. כל החברים שלי נסו לשם, אתה יודע, מגבניק עם גורילות, עם ג'יפ. כיוון רעת לאיזה יער. פתאום הם רואים רכב באמצע הלילה, 2:00 בבוקר. באיזה פינה? לבד. המנוע דומם. הם נסו מהר, הם רואים שם גבר ואישה. לא עושים שום מעשה, אבל יושבים ביחד, חובקים, לא יודע מה. הוא אומר לי, תקשיב, הרב, פתחנו את הזה, חשבנו זה הגנבים. ראינו גבר ואישה, בסדר. הוא אומר לי, החברים שלי מספרים לי, תביאו תעודת זהות, רצינו לראות מי השמות, אם זה הקריאה או לא קריאה. השם של הבחור, שם של הערבי, צעיר, בחורה יהודיה. הוא אומר, חברים שלי, מגבניקים, לקחו את השם שלה, לקחו את השם אליהו. הם לא צריכים לעשות את זה, אבל הם אלה הם סקרנים. הלכו לפייסבוק, תקתקו את השם שלה. מעלים תמונות שלה עם כיסוי ראש, יש לה בעל וילדים. הוא אומר לי הרב, שחברים שלי סיפרו לי את זה, נקרא לי עליו ל-20 חתיכות. אמרתי לו לי ל-200. אבל תעשה וואו. יש לך אינסטגרם? לאשתך יש? אני אומר לך, אחי, אל תגיד וואו. אשתך יכולה להיות צדיקה גדולה, גם בעליך יכול להיות צדיק גדול, אבל מספיק תמונה אחת שמי שתשלח לו איזו הודעה לא במקום, הוא אוהב אותך, אבל הוא צריך להתמודד מול זה, כי אין אפוטרופוס לעריות. אין! זה הכנסת בן אדם לאש, הכנסת בן אדם לאש, והם זוגות יש להם גם קוד. היא אומרת לו, אתה לא סומך עליי? איזה סומך? אין אפשר לסמוך על מי שתגיד לי. יש לה קוד, הוא לא יכול לראות לאיפה נכנסת, והוא יש לו קוד ולא... מה זה הדברים האלה? איזה זוגיות זאת, תגידו לי? איפה אנחנו חיים? בא בורא עולם ואומר לך, תברח משם, בשבילך, למה מחר אתה תבכה אם לא?
את בורא עולם, תאמינו לי, הוא מושלם, הוא בלי ידענו, איתנו, זה לא משנה. אבל אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה שלכם טוב, בניי. אומרת התורה הקדושה, אני אוהבי אהב, ומשחרי ימצאוני. אומר שלמה המלך, אומרת התורה, אני אוהבי, מי שאוהב אותי, אני אוהבת אותו. אני מתפללת עליו. כי התורה הקדושה, חבר'ה, זה האישה הרוחנית של כל אחד מאיתנו. תורה ציווה לנו משה, מורשה קהילת יעקב. אומרת הגמרא, אל תקרא מורשה, אלא מאורסה. שהתורה זה אישה רוחנית של כל אחד מאיתנו. ואם אדם נאמן לתורה הזאת, אומרת התורה, אני אבקיע לך גם. אני אתן לך הכל. אני אוהבי אהב. אבל תהיה מוכן. אומר יעקב אבינו למלאך, בוא תספר לי איך אתה עושה את זה. אני רוצה לדעת מה השם שלך. אם אני יודע את השם שלך, אני יודע איך אתה עושה את זה. מה אומר לו המלאך? מדוע זה תשאל לשמי? רשי, אין לי שם. אין לי שם, אנחנו תמיד משתנים. זה מה שהוא עושה לכל אחד מאיתנו בעולם הזה. הוא אומר לך, תפתח עסק, אתה תהיה מספר אחד באור יהודה, בשרים הכי טובים, אתה הולך פותח, אתה ואשתך, משקים את החיים. אחרי חצי שנה, חוב 600 אלף, בחוץ לכל העולם. פשיטת רגל. אתה יושב עם אשתך, דמעות שליש, מה עשינו? הולכים לרבנים פתאום. יצר הדמיין אותך. אתה רואה אישה, אתה רוצה להביא אותה. אתה אומר, זאת, אני אביא אותה, זאת אישה, אשתי לך לחיים. הבאת אותה. אחרי 3 חודשים, אתה רואה חברה הכי יפה שלה. מה קורה לך? מה קורה לך אחרי התאוות שאתה רודף? אתה רוצה את החברה. למה? אבל האישה הזאת שרצית, אמרת, זאת אשתי. למה פתאום אתה רוצה את השנייה? כי אין אדם מת וחצי תאוותו בידו. אין אדם, שלמה המלך חתך אותנו, זהו. אין אדם מת, תבינו, וחצי תאוותו בידו. ממה שהוא חולם, הרי מה זה יצרה? אין לי שם, הוא אומר. מה זה אין לי שם? רבי נחמן ברסלב אומר, למה דומה יצרה? תקשיבו איזה משל מבהיל של רבי נחמן. רבי נחמן ברסלב אומר, למה דומה יצרה? לאדם גדול שמחזיק ביד משהו, ככה, עושה לך ככה. כמו שעושים לתינוק, לילד, אתה רוצה? ואז מה הוא עושה לך? מנסה לפתוח את היד, נכון? אומר רבי נחמן, והענק הזה אומר לך, אתה רוצה? לכולם, לכל העולם הוא מסתכל לכך, אומר, אתם רוצים? וכל אחד מרגיש שלאדם הזה יש ביד בדיוק מה שהוא צריך בחיים. ואז הוא אומר, אז בואו אחריי. תופס את הדבר הזה ככה ביד חזק ומתחיל לרוץ. מה כולם עושים? רצים אחריו. עד שהוא מגיע לשפיץ של ההר, כולם כבר גמורים. ואז הוא פותח את היד, מה יש לו ביד? אין לו כלום, אחי. אומרת הגמרא, אמר רבי אלכסנדרי, כשהיה מתפלל, היה אומר בסוף התפילה, ריבונו של עולם, רצוננו לעשות רצונך, אני רוצה לך בצניעות. עמדה מולי מישהי ביעקב, בוכה, סוף השיעור בוכה, זה בת 16, בוכה דמעות. אמרתי לה, למה את בוכה, גברת? ילדה, למה את בוכה? היא אומרת לי, אני יודעת שצריך להיות צנועה, וקשה לי. אמרתי לה, היא רצון שהדמעות האלה עלו לפני הכיסא הכבוד, ויבואו לנו את המשך ברחמים, אם על זה את בוכה. אומר רבי אלכסנדרי בתפילה שלו, בגמרא ברכות י"ז, שהיה מתפלל תמיד, מה היה אומר? ריבונו של עולם, רצוננו לעשות רצונך. אבל מה נעשה שהשעור שבעיסה מעכב? יש פה נשים אימהות, נכון? אישה מכינה קמח, רוצה להכין חלה. מה היא עושה כדי שהחלה תתפח? מה מכניסה שם? שמרים. אומר רבי אלכסנדרי, מה עושה לנו יצרה? הוא השעור שבתוך העיסה. הוא השמרים שבתוך העיסה. מה עושה לעיסה? איך הוא מביא אותך למועדון? פרסומות. איך הוא גורם לך לעשות את הבוטוקס, את השפתיים, את העניינים, את הקשקושים? כל הפרסומות, מה עושים לך? היום פרסומות, פרסומת של, כל, של, של משחת שיניים, אישה מצחצחת שיניים. צמיגים, להחליף צמיגים. צמיגים. מרים אישה, מרים עצמית. מה את קשורה, תגידי? כדורגל, ספורט. שמים לך גבר ולידו אישה, ולידו אישה. ואיך האישה? צנועה חבל הזמן, שרה ממנו. למה, למה, למה? יצרה זה כולו דימון הפח. איזה יופי, תראי, תראי, תראי. תן לנו חבר'ה, כמה דמיונות יש לך? ברגע שאתה מגיע למעשה אחרי דקה, מה קורה לך? מה עשיתי, ריבונו של עולם, מה עשיתי? הלכת ישת באיזה מועדון, התחילו איתך, מת. איזה יפה את מותקת, איזה מותקת, מה זה, זה מה זה, מה אנחנו כלבים? 20,000 עוקבים יש לה, עוד לא התחתנה. ב-32, שערות לבנות כבר. למה? אומר השם, אתה לא תלך בדרך שלי, תבין, אל תלך, אבל בשביל מי זה? בשבילך. אומר החזון איש, תקשיבו טוב, אחים יקרים, תקשיבו לפצצה, אתם יודעים מי זה החזון איש? זה היה גדול הדור לפני הרב עובדיה, דור אחד לפנינו. אומר החזון איש, כאשר זכה שכל האדם, שמעו את הלשון,
להשיג ולהכיר מציאת אמיתת מציאותו יתברך, אומר החזון איש. מיד נכנסת בו שמחת גיל אין קץ. אתם יודעים מה זה שמחת גיל אין קץ? את מרחפת בעולם, זהו. אתה מרחף. אתה מגיע לבית היום, שתיכה פותחת את הדלת, היא רגילה לצעקות. אין אוכל. פתאום אתה נכנס ככה. אני אומר לך, מה קרה, מאמי? הייתי בשיעור. אבל מה יש לך בשפתיים? כלום, אני שמח. היא לא מבינה מה קרה. לא, קרה משהו. אשתי, את צריכה עזרה? עזרה? איפה המשיח? איפה? היא לא תבין מה קורה פה. יש שלושה גברים, ישבו מחוץ לחדר לידה. מתפללים, תהילים, אנשים שלהם בכל תוך חדר לידה, מתפללים, מתפללים, פצצות אבל, פילות, פילות. פתאום זה המלילת, מי זה שמעון? מי זה שמעון? הוא קם לה, אני, מה קורה עם אשתי? ואתה תקשיב, אתה לא מבין? אשתך ילדה רביעייה! אמרה, אני לא מאמין, אני מכירה את ארבע, איזה קטע. שוב, אני מכירה את ארבע, גברת, יוצאת עוד מילדת. מי זה אבנר? אבנר, מי זה אבנר? אומר לה, אני, מה קרה עם אשתי? אמרת, אתה לא מבין, שמעתם שיא, אתה מבטחה. אמרה, מה? שמיניה! אמרה לה, בונה, אני מכירה את שמונה, אני לא מאמין, איזה קטע. פתאום השלישי קם, מתחיל לרוץ. היא תופסת אותו, לאות, לאן אתה רץ? אמר לה, אני ממאה שערים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. חבר'ה, שתהיו שמחים כל החיים, אמן. מתוך אהבת השם ושמחה גדולה. אומר היצרה ליעקב אבינו, אני אין לי שם. אומר הגריל חיסמן, הזכירו להמשיך לקרוא לכם את החזון איש. אומר רבי יהודה לב חיסמן, אתה יודע מה זה יצרה? אתה יודע מה זה העולם הזה? בוא נגיד לך, תשמעו טוב. אומר האור יעל, היה אדם אחד בכפר, הוא אף פעם לא היה בעיר, לא היה בעיר אף פעם, הוא היה בכפר. ואמרו לו יום אחד, תשמע, יש בעיר קולנוע, סינימה, סינימה. איפה הסינימה הכי קרוב פה? ראשון. יש סינימה! אמר, מה זה סינימה? אמרו לו, יש כיסאות, יושבים, אתה יודע, רואה סרט, דברים, דמויות. הכל ציורים, הכל צבעים. אמר, בוא נה, בכפר פה זה רק פרות, אתה יודע, תרנגולות, בוא נלך לראות. מה עושים כדי לקנות כרטיס? אמרו לו, כלום, קצת כסף, תקנה. באמת, קנה כרטיס, הגיע לעיר. הגיע עם הכרכרה לעיר, הגיע לתוך הקולנוע, הוא רואה הכל חושך. ובסוף, בסוף, בד כזה לבן והכל ציורים. אמר, מה זה? למה יושבים פה בחושך? הלך חזרה לאן? לכרכרה, הוציא שם פנס גדול שהיה לו. פרוז'קטור. נכנס לתוך הבוי הקולנוע, פח, הדליק אותו. הוא מדליק ומתחיל העיר. צועקים לו כולם, מה לא? מה לא, גבר, שם, מה אתה עושה? חבט את הדבר הזה, חבט טוב. אמר להם, מה זה חבט טוב? לא רואים טוב, מה זה? תפסו פופקורן לפנים, שקט, שם, מה אתה עושה? שם, אני לא רואה כלום. מה צעק לו מישהו? גבר, אתה לא יודע שסרט רואים? בחושך. סרט רואים? בחושך. אבל אם אתה מדליק את האור, מה תראה? חתיכת בד לבן וקשקושים על הבד. אבל כשיש חושך, מה רואים? איזה צבעים, איזה יופי, איזה עולם יפה. אבל תדליק את האור, כי נר מצווה ותורה, אור! ודרך חיים תוכחות מוסר. כשבן אדם נוגע בתורה, נגמר האור של החיים יפתח בפניו. הקדוש ברוך הוא מוריד עליו טיפ טיפה. טיק, אומר החזון איש, נכנסת בו מיד שמחת גיל אין קץ, ונשמתו נעימה עליו, אומר הרב. אומר הרב, וכל התענוגים של בשר עולם הזה חמקו עברו. פתאום לא מעניין אותו אינסטגרם. איך אמרה לי מישהי לפני? סיפרתי לכם בפעם הקודמת שהייתי, שהייתה מישהי בראשון, שמה עשתה? שמה עשתה לטלפון שלה? שברה, נכון? אמרה, הביא לי פתק, קראתי לכם את הפתק, החליפה לטלפון כשר, ובא מישהו שבר, היא זרקה לו שתשבור גם. יופי. חמישי האחרון הייתי בקריית גת. אני נותן שיעור, אני רואה בחור ששבר את הטלפון בן 17 בגלל הסיפור עם הבחורה הזאת. תוך כדי בא לי בחור, אומר לי, הרב, גם הבחורה מראשון נמצאת פה בשיעור בקריית גת. יעני, זאת מראשון וזה ששבר בגללה. סוף השיעור היה קבלות. באתי לברך אותה. אמרתי לה, אני מברך אותך שתזכי להיכנס למדרשייה, ילדה בת 19. אתה יודע מה החברה שלה צועקת לי? הרב, היא כבר נכנסה למדרשייה. למה?
כי היא נגעה בקדוש ברוך הוא, בורא עולם החזיר לה נגיעה. ואז מה קרה לה? נכנסת בשמחת גיל אין קץ, וכל תענוגי בשר כבר אפן, אם זה כבר לא מעניין. תהי מטופחת. תהי מה שאת רוצה. אבל למי? ומתי? ולאן? ואיך? באיזה צורה? לא בתמונות ככה שפזורות בכל המדיה, שכל אחד יכול להסתכל להרער בך. למה? בת ישראל קדושה ותורה, למה? ואתה מסתכל שם, מטמת העיניים, ואחר כך אתה לא יכול לראות אשתך בכלל. איך תראה אותה? איך אפשר לראות אישה אחרי שאתה רואה את כל מה שאתה רואה שם? במנינו, חבר. ואתה לא מבין למה אתה כועס עליה. אומר החזון איש, ונפשו העדינה מתעטפת בקדושה, וכאילו פרשה מהגוף האחור ומשוטטת בשמי שמיים. תראו מה הוא מספר פה. אנשים שנגעו, נגע בהם השם, הם כבר לא בעולם שלנו, הם מטיילים בעולם הבא. הם הולכים בשמיים. ומה? ובעלות האדם ערכי קודש אלו, ברגע שבן אדם ייגע באלוקים, נגלה לפניו עולם חדש. תראו את הלשון עכשיו. וכל תענוגי עולם הזה כאפס, אפס, כנגד תעונג של דבקות האדם ליוצרו. שומעים מה אומר פה? איך קורה לבן אדם שפתאום הוא משתגע, זהו, זרוק טלפון, שובר, אתמול מישהו באמצע שיעור, לא אמרתי, שבירת טלפונים, לא כלום. כאן איזה בחור עומד מולי פה, אמרתי לו, כן? תחשוב באמצע שיעור. אמר לי, כך. אמרתי לו, מה? כך, הרב. מסתכל את הטלפון, לראות הוא מחובק עם איזה רב בתמונה שם. אמרתי לו, מה אני אעשה עם זה? אמר לי, שבור. אמרתי לו, אתה תשבור. אמר לי, לא, שבור, אמרתי לו, לא, אתה לחצת שם, אתה תתקן, תשבור. כך היה מדרגות, הוא אפילו לא חיכה, מפה, פח, שבר אותו. אמרתי, מה זה דבר הזה? לולי תורתך שעשועי. אז עבדתי בעוני, אומר הזוהר, אי אפשר להשתעשע בעולם הזה בלי התורה. בלי, זה התמרורים. זה התמרורים של העולם. איך תשתעשע? סיפר לי יהודי מבאר שבע, אני אספר לכם. יצאתי משיעור בבאר שבע לפני איזה חודשיים או משהו כזה. אומר לי רב, אני רוצה לספר, לספר אחד הסיפורים הכי חזקים שלי בחיים. משהו מצמרר שעבר איתי במשפחה. ואני רוצה שיהיה קידוש השם מהסיפור. אמרתי לו, איך אבל, מה הסיפור? התקשר אליי בדרך, אני פשוט ממהר. היה עוד שיעור אחרי באר שבע. הוא מתקשר בלי, תקשיב הרב. אשתי ואני לא מזמן נשואים. אולי שנה או שנה ומשהו כזה. אולי קצת פחות. הוא מספר לי איך הוא התחתן עם אשתו. אשתו הייתה רווקה, נשאה לאומן רבי נחמן ברסלב. בכתה על הציון, קרא תיקון הכלל, אמרה לו, הרב, אני רוצה עוד חצי שנה לבוא לפה, להגיד לך תודה שהתחתנתי. קצתי זיווג, התחתנתי, זהו. זה היה י' ג' אדר א'. הוא התחתן עם הבחורה הזאת, אשתו, בי' ג' אב. חשבון חצי שנה בול. הם לא שמו לב לזה, אחרי כמה זמן מהחתונה, היא אומרת לו, תקשיב, אני לא מאמינה. לפני חצי שנה אחורה וקצת, הלכתי לרבי נחמן וביקשתי ממנו שעוד חצי שנה יבוא להגיד לו תודה. חייב לחזור לשם, להגיד לו תודה. אמר לה, תקשיבי, קצת קשה, עכשיו אין זמן וזה. לא היה כל כך זמן, אז הם ביטלו את זה. הוא אומר לי, הרב, סוכות, יום אחרי סוכות, הלכתי אני ושלושת אחיי, ארבעה אחים. לי קוראים אלעזר, ויש לי אח שקוראים לו, איך הוא אמר לי קוראים לו? אשר. משפחת חזות. באר שבע. הם הלכו לאשקלון, הוא ואשתו והשלושה אחים שלו. מטיילים על החוף, לא שוחים, חוף לא ששוחים שם. חוף נפרד. עשו טיול. היה רוחות פתאום, קור. אשתו אומרת לה, תקשיב, בעלי היקר, קר לי, אני הולכת לאוטו. אמר לה, טוב. היא הסתובבה, התחילה ללכת. הלכה איזה 20-30 מטר, משהו כזה אולי. ואז נחת ברק על החוף ים, איפה שהם היו. אתם יודעים, הרי הברקים, איפה הם הולכים בתחילה? לחוף. על החוף, הם נמצאים שם, אומר לי, אני והשלושה אחים שלי נוחתים על הרצפה, כאילו הגוף משותק, לא יכולים לזוז. אני מרגיש שאני רואה הכל, אבל אני לא יכול לזוז, לא יכול לדבר. עוברים כמה שניות, פתאום אני מתחיל קצת לזוז, אני עומד על הברכיים, הברכיים עדיין על החול, אני מסתכל על שני האחים שלי זזים, אחד האחים שלי לא זז בכלל. אני מסתכל לכיוון הרכב, איפה אשתי? אני רואה את אשתי ליד הרכב, זרוקה על הרצפה, לא זזה. היא לא הספיקה להגיע לאוטו. הוא התחיל לצעוק, הוא ראה אנשים רחוקים ממנו, זה היה בחוף ים. הוא התחיל לצעוק, הצילו, הצילו, הם מהפחד ברחו. רק אחד מהם ראה את הדברים, רץ לסוכת מציל. כל סוכת מציל, מה יש? יש דבר כזה שעושה מכות חשמל. פיבילטור, לא יודע, זה שם כזה קשה, אז אני לא אומר אותו בשיעורים. דבר כזה שעושה מכות חשמל. ולא עלינו, אם אדם טבע ופתאום אין לו נשימה, להחיות אותו, אז יש את הדבר הזה.
ואומר לי, תראה מה זה הקדוש ברוך הוא, ריבונו, תראה מה זה ריבונו של עולם, זה רחמן. באותו יום היה אמבולנס שעשה התרמת דם על החוף. מהר אמבולנס, אמבולנס הגיע, אתה יודע, חופשים לא יודע מה, טי-טי-טי, האומה המעציל הגיע עם המכות חשמל, הלך לכיוון אשתו. אין לה דופק, התחילה לתת לה מכות חשמל. האח שלו בצד השני גם אין דופק. יושבים עליו זה, זה, תה, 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 מיד לסורוקה. הוא אומר, כבר אני ברוך השם הולך, אבל נכנסו גם לאמבולנס, תודה, חשמל, לבדוק אותנו. הגענו לשם, הוא מספר לי שאח שלו, אשר, 25 שעות החזיק מעמד ונפטר. ילד בן 14, בחור ישיבה, אומר לי, הרב, אני מגיע לשיעורים שלך בבאר שבע. נפטר מהמכת חשמל הזאת. אמא שלו אומר לי, סיימה שלוש פעמים את כל התהילים בלי לדבר. אתה יודע מה לסיים את התהילים פעם אחת? זה קרוב לשלוש שעות. שלוש פעמים את התהילים, לא מסיקה. והבן שלה בסוף נפטר. אשתי, הוא אומר לי, רק אחרי יומיים היא התעוררה. אתה לא תאמין הרב. אתה יודע מתי היא התעוררה? בהילולה של רבי נחמן מברסלב. הוא אומר לי, תראה מה זה. אדם עשה משהו למען צדיק. הצדיק לא נשאר חייב. עכשיו אני אשאל אתכם שאלה. אמרתם וואו, נכון? אם אדם יעשה למען אלוקים, תגידו לי. לא למען צדיק, למען בורא עולם. קבל איזה קבלה. בורא עולם, אתה יודע מה קשה לי? אבל בשבילך. תעזור לי, תן לי אותו. אני רוצה גם להתחתן. אני רוצה גם לבוא, ללכת לכותל, להגיד לך תודה לשכינה. בורא עולם אין לי ילדים. בורא עולם יש לי ילד חולה, לא עלינו. בורא עולם יש לי כך וכך. בורא עולם אין לי אישה. בורא עולם אין לי בעל. בורא עולם יש לי בעיות עם ההורים. בורא עולם, יש מספיק צרות, השם ירחם. אם תעשה משהו למען אלוקים, לא תקבל? אם הרבי נחמן מחזיר, אז בורא עולם לא יחזיר. ונאמן הוא בעל מלאכתך, שישלם לך שכר פעולתך. צעד עשית למען אלוקים היום לשיעור, את תקבלי על זה פה בעולם הזה. עולם הבא פשוט שתקבלי, פשוט שתקבל. לכן, אחים יקרים, אני רוצה שבעזרת השם יתברך, אתם יודעים, לא הייתי פה שסיפרתי על זה, אבל אולי לא דיברתי על זה. אתם יודעים שבתל אביב נפתחה תחבורה ציבורית בשבת. גם בקריית אונו, המסכנים האלה. שמעתם על זה? עכשיו תחשבו רגע, אתם יודעים? תגידו לי אם זה לא יוון. באמת, אני איתכם. למה תחבורה, ואתם יודעים שהתחבורה הציבורית בשבת היא בכי? בחינם. בחינם. רק כדי שתעלה. למה בחינם? אתם יודעים שאתם משלמים מיסים? והיום יכולים אנשים מסכנים, יהודים, שלא יודעים מה זה אלוקים, לעלות בשבת על אוטובוס, ואתה משלם על זה. כי זה מהמיסים שלך. למה בחינם? אבל שיש איזה זמר ששר שיר, ורק בהפרדה אומרים לו, עד אתה סיפורי סבתא. יש להם בעיות עם זה. אני מבקש פה מיהודים, אנחנו לא נלחמים עם כופרים ולא רשעים. אין לנו להילחם איתם. בעל שם טוב לימד אותנו, אם יש בעיה בעולם, זה רק בגללך. כל אחד מאיתנו צריך להצביע על עצמו, אומר, בגללי. בשלי הסערה הזאת, איך אמר יונה הנביא? אני אין בעיה. האם יש פה בן אדם, אישה או גבר, שלא שומרים שבת? יקבלו על עצמם עכשיו, אתם יודעים, שבת היא גם יוצאת מוקדם, 5:15. טיק טק. עכשיו יקבלו על עצמם בלי נדר למען בורא עולם. למען השבת קודש. שבת היא המלכה שיושבת בבוכה. לקראת שבת לכו ונלכה, מקור הברכה. אתם לא רואים, חבר'ה, תגידו לי, יהיה עוד בחירה שלישית בסוף? מה קורה עם הבחירות? אתם יודעים כמה זה מערכת בחירות אחת, כמה כסף זה? 3.5 מיליארד. מהר, מהר, כמה? קרוב ל3.5 מיליארד. אתם שומעים את המספר? אמר לי את זה עוד מישהו, קרוב ל3 מיליארד. למה זה קורה? למה? אומר הקדוש ברוך הוא, אתם פוגעים לי בברכה של השבת, אז אין לכם ברכה גם בפרנסה אצלכם במדינה. אין. שתי מערכות בחירות כבר אחרינו, גורנישט, כלום. זרקו כסף מיליארדים לפח. למה? אומר אלוקים, אתם פוגעים לי בשבת. היא מקור הברכה, אתם לא מבינים? עסקו, תזרקו את הכסף לפח. טילים, עפים באוויר, כל טיל של כיפת ברזל, כמה זה? מה? זה 200 אלף שקל. 50 אלף דולר, זה כמה? קראו ל-200, כן. כולל מה? אחרי הפיחות זה 50 אלף לירות. יש פה יהודי אויבת ישראל, קדושה, צדיקה, צדיק, שרוצה לקבל עצמו שבת קודש הקרובה הזאת, ועוד איתה 4 שבתות בקיצור, 4 שבתות. יוצא שבת ב5:15. מי מוכן להיות גבר, להרים פה את היד? מה השם שלך? רגע, תשאירי את היד למעלה. מה השם שלך? בן. מה השם שלך?
איך? אפרת? בר? אני לא שומע. מפרת. מפרת. מחיאות כפיים קודם כל, רב חבר. מי עוד? מה שמך? מה שמך? איך? לא שומעים, מה היא אומרת, גבר? לירן, לירן. מי עוד? מה השם שלך? שלב. ואתה צדיק? איך? יריד, מי עוד? לשמור שבת בלי טלפון, בלי סיגריות, בלי טלוויזיה. אמר לי מישהו, אני שומר שבת, אמר הרב. אמרתי לו איך? אמר לי, השארתי את הטלוויזיה דלוקה לפני שבת. לא נגעתי בה. תגיד לי, אתה צוחק עליי. מי רוצה לשמור שבת, בלי טלוויזיה בכלום? תהילים של דוד המלך. מה השם שלך? מיכל. ו? מגיע להם מחיאות כפיים, חבר'ה, זה יופי. מי זה? מי זה מפעיל פה את ה... זה אתה? שים לנו כי יש מרע שבת תכף. מי עוד? רגע, מה השם? הודיה. יפה מאוד. מה השם? דורין. דורין? חזק וברוך. מה השם? ליאור. ארבע שבתות, רבותיי. איזה גבר, מה השם? מגיע בחיאות כפיים, חבר'ה. כי ישמר השבת, אל ישמרני, אותי לעולמת, בנו ובני. מה השם שלך אתה גם? נרמת את היד פה? דניאל. מי עוד? מי עוד? אני הולך. וואי וואי וואי, ברח לי. פעם הבא שאני אבוא בלי. אני מברך, חבר'ה, אני חותם. יש עוד מישהו, מישהי? שבת קודש, אשרייך, מה השם? איך? דניאלה. דניאלה, חזק וברוך. אבל אני מוכן לשלם למישהו שישמור שבת בהידברות, כאילו. שעשה שבת בהידברות, אוכל שלם. מה, שבת קודש עם הידברות? תביא לי, אני אעשה. מה, מישהו שיבוא למלון עם הידברות? עשה שבת, ישמור שם? יש פה מישהו שרוצה עכשיו לשמור שבת והוא ישלח אותו בכסף שלו להידברות. סמינר. סמינר זה שם מפחיד. שבת, עונג שבת, אחי. יש מישהי שרוצה? כן, הנה, מרימה את היד. מה השם? מרים, אבל את שומרת שבת, לא? אל תעבדי עלינו. מי שלא שומר שבת. יש לך שתיים, לא אחת. צריך שתיים, תאמין, זה בעיה. סגור? מגיע לו מחיאות כפיים! זה כן, הכל שלו, מה? והכל שלך. מה השמות שם של הבנות? מי זה אמרה שתיים? נו מה? אה, למעלה? שתיכן? הנה, בבקשה, אתה שולח אותם. שבת חנוכה. יופי. מי עוד? מי עוד? אני מברך. יהי... אופה, מה השם? איך? עידו? מי עוד? יהי שם אדוני מברך מעתה ועד עולם. מי שברך... זה חרדי. מי שברך עבדי הקדושים ואימותינו הקדושות, הוא יברך את כל הבנים והבנות הצדיקות, שהקדוש ברוך הוא ישמור עליהם מכל דבר רע. זכות התורה תגן באדם. זכות השבת תביא להם שפע ומזל. זכו לתשובה שלמה. פרנסה ושפע. כל אשר יפנו ישכילו ויצליחו. כן יהי רצון ונאמר. אין לו, אין לו, אין לו. ויקבל 40 יום. 40 יום רצוף. הושיע את המחאה וברך מורם, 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 מורם ונעשה, מורם ונעשה מת עולם הושיע. שם שמח לך. אל תירא ישראל, אל תירא, כי גוף... יש לו ילד קטן, נראה לך. יש לך עוד? תגיד לרובן להביא.
לא ללכת, לא סיימתי. מי שהלך, הפסיד. תן לי. למי עוד? מי רוצה עוד? עוז והדר לבושה ותשחק ליום אחרון. La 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 la. חבר'ה, אני ממשיך. 5 דקות וסיימנו. בעלך רוצה לשים? מי ייתן לה? שלא יפגע במישהי פה. אבל אני מפחד על התינוקת. בוגר, בוא צדיק, תן לה אישה. כך. רגע, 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 רגע. אנחנו מאמינים, בני מאמינים, הקדוש ברוך הוא, אנחנו לא ללכת, יש עוד ציציות. אנחנו אוהבים אותך, הקדוש. חבר'ה, אתם רואים את הספר הזה? רואים או לא רואים? רואים, רואים. מי רוצה ללמוד בו בשבת? ללמוד בו אבל. כן, כן. קח, תחלק להם, בוא צדיק. מה שהיה, היה, העיקר ל... בוא לפה, בוא, תעביר להם. יש עוד ספרים בחוץ, רבותיי, לא ללכת, אני מסיים. חבר'ה, בנים ובנות, יש לי שאלה אליכם, עם זה אני מסיים, אני הולך הביתה. את האמת, לעוד שיעור. יש פה מישהו או מישהי שמוכנים ל-40 יום להוריד את האינסטגרם ואת הפייסבוק? עכשיו מחקת? כפיים ליהודי הזה, הוא מחק לגמרי. מי מרים הידיים? מה השם? איך? שקד ו? הנהל, מי עוד למעלה? נשים, מה השם? אורפז? איך? אורפז. מי עוד מהגברים? מה השם? ליאל ו? כל היהודים הצדיקים שמרימים ידיים, שהקדוש ברוך הוא ישמור אתכם מכל דבר רע. תזכו לישועות גדולות. כל שתפנו תשכילו תצליחו. זה אני רוצה לומר. אמן, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. Oh, yeah.